בחרתי לבוא לשוברים שתיקה ולחשוף את העדות שלי, כי עברתי איזשהו תהליך אחרי השירות הצבאי שלי, שבו הבנתי שיש שני עולמות נפרדים לחלוטין. אחד, העולם שמה שקורה בשטחים, שבו ששם מדובר על שליטה ברורה באוכלוסייה אזרחית, לדעתי ללא שום צורך, סיטואציה של כיבוש, ויש עולם נפרד של אנשים שחיים בתוך החברה הישראלית, בתוך הערים המרכזיות, ומבחינתם הם לא מעוניינים לדעת, וגם הם יודעים, הם חיים בתוך הכחשה עצמית מאוד מאוד גדולה, מה בעצם חיילים עושים בשמם, או מה הצבא שלהם עושה בשמם, ומבחינתם הם רואים איזשהו צורך קיומי שמבוסס על פחד, ולא ממש אכפת להם. ואני חושב שברגע שנחשוף את כל הסיפורים של החיילים, ונראה שלא מדובר בסיפור אחד או שניים, אלא שמדובר בתופעה כוללת, הציבור הישראלי יבין קצת יותר מה עושים בשמו, ויוכל להתמודד עם הדבר הזה, ולהחליט מה לעשות עם זה.